ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, מה שלומכם, מה העניינים, מה נשמע, איזה כיף שאתם איתנו, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם. יש לי עוד את האל מהקפה בשיניים, איתמר בן גביר! מה נשמע, איתמר? כן, צריך, בדיוק, יפה. זה מה שאנחנו רוצים, את הפרזנטטיביות שלך. אתה בן אדם פרזנטטיבי, אתה ייצוגי. אתה בן אדם... לספר מה שמעתי כאן לפני התוכנית על הדרישות שלך, טלנט, מה זה נקרא? מה, על הקפה? שרציתי קפה? מים? הקפה ומים? כן, תגיד מה ששמעת, אין לי בעיה. אין לי מושג. אני משאיר את זה לדמיון של... איזה רשימת דרישות? איזה, קפה ומים? חשבתי ש... דברים שאתה מדבר פה, זה לא יעבין. המיקרופון שלך לא בסדר, ברוך השם שלא שומעים אותו, ברוך השם. רבותיי, נמצא איתנו בפעם הראשונה בני הראל. תקשיב, לפי החליפה השחורה, הכיפה השחורה, וכל העזר... סוף סוף אני רואה את הפנים שלך, עד עכשיו לא ראיתי את הפנים שלך בגלל המסכה, יש שם כוח גדול. יש הנחיות, לא? בני הראל, מה, מי, איך צנחת? מי, איפה, מי, תספר לנו איך, כל קורות חייך עד הרגע הזה. נשאיר משהו להמשך התוכנית, עיתונאי, איש תקשורת. איפה? רדיו קול חי. אוקיי. ואדם טוב באופן כללי. ו? אדם טוב באופן כללי. אדם טוב? אני חושב. באיפה אתה בארץ? חביב, ירושלים, עיר הקודש, ממש כאן. איפה בירושלים? שכונת ארנוף. ארנוף? כן, כן. וואלה, דוס כאילו דוס. סוג של, כן. איזה יופי. דוס ושמח בזה. טוב, מה, ואיזה מגזר אתה בחרדים? יש כאילו ליטאי, חסידי? הכל מהכל. כן? זה הכי טוב. יש פרי סטייל, כאילו. פרי סטייל חופשי. אתה פרי סטייל? מאמין בפרי סטייל. באמת? כן. איזה יופי, יש הרבה כמוך? אני חושב שכן. מעניין. החרדיות משתנה. החרדיות עוברת כמו כל חברה הרבה תהליכים. זה תהליך בריא וטוב. אי אפשר להגדיר כל דבר ישר למגירות שאנחנו מכירים. אז יש חרדי שהוא גם קצת חב"ד וקצת ברסלב וקצת ליטאי, הכל מהכל. יפה, יישר כוח. בני הראל, תודה שבאת אלינו. נשמע אותך בהמשך. ואנחנו כאמור מפוצלים, ירושלים ותל אביב. אז לא להראות בינתיים את תל אביב, כי יש לנו שם תקלה, אומרים לי באוזנייה. אז אני רוצה להראות, לקרוא לכם ציוץ, כן, של זהב ושגלון, שהיא בעצם נשיאת המכון להנדסת התודעה, כן, על שם זהב הגלון, והיא כותבת ככה. מאחורי יגאל עמיר ששחרר את הנצרה עמדה שורה של רבנים מסיתים שאף אחד מהם לא נתן את הדין ולכן הם מרשים לעצמם להסית גם כיום. החברה הישראלית לא באמת התמודדה עם מעגלי התמיכה שניתנו לרצח, לכן אותם גורמים רבנים ופוליטיים ממשיכים לתת רוח גבית לאלימות פוליטית, להסתה ולפשעי שנאה. ואני אומר, די כבר עם פסטיבל השנאה שלכם כל שנה. נמאס לנו, הסניתם את רבין על הציבור עם השנאה שלכם. נמאס לנו מהדבר הזה, אנחנו לא סופרים אתכם, אנחנו לא מעניין אותנו מהפסטיבלים של השנאה שאתם עושים, אנחנו אהבנו את רבין, אתם גורמים לנו לסנוע בגלל שאתם מלא שנאה, כל היום מדברים על הסתה כשאתם 20 שנה מסיתים נגד ראש הממשלה ועושים דברים פי 10 יותר חמורים, זה מה שיש לי להגיד. עכשיו אפשר לעבור לתל אביב בבקשה? ג'וש, כן, אנחנו איתך ג'וש. עידית, מה נשמע סילמן? בסדר גמור, ערב טוב לכולם, ערב טוב לחיינון, ערב טוב לצופים בבית, ברוך הבא לשותף החדש לפאנל. ברוכים הנמצאים. שככה לא שמעתי את שמו המלא עד הסוף. בני הראל. בני הראל. בני הראל, ברוך הבא בני. מה קורה? ברוכה נמצאת. עידית, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. כן, הכל טוב? אוקיי, ג'וש, מה איתך? הכל טוב, היום היינו בכנסת. איך הכל טוב? אני עוד לא מצליח להסתדר פה עם האוזניות. לדעתי אתם יושבים קצת קרובים מדי אחד לשני. זהו, בגלל זה. ממש בגלל זה. אתה לא שומע טוב, ג'וש. תתרחק קצת. טוב, תתקן את זה אחר כך. נו, מה קורה? ג'וש, מה קורה? מה הם אומרים שם? הם אומרים, הם שואלים מה קורה בעיקר. ספר להם מה קורה איתך. אני מתרגמת לו. סך הכל נהדר. אחלה אווירה פה. כן, יש מוזיקה מאחורינו, מדינת תל אביב, נשארת מדינת תל אביב. תבואו לפה, אנחנו נקבל אתכם מינון. אחלה, יפה, יישר כוח. תתנו לו את ג'וש טוב, שנייה, בבקשה, הוא לא שומע אותנו. תודה, תודה, איתמר, שנייה. אוקיי, רבותיי, תודה. מצלמה אליי, קונטרול אליי, להתפקס, זום, אין, בילט אאוט. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. חלף. מספיק. בטח למנוע שוב את ההתקהלויות הללו וללכת להיבדק. אני פונה באמת לכל החברה הערבית ללכת להיבדק. טוב, יש תחלואה מטורפת בחברה הערבית עם מה שנקרא עונת החתונות, כן? ועלו החרדים בירידה, שזה פלא, ניסים. הרב קניאבסקי, ברוך השם, נרפא אומרים, התרפא. לא זוכר את איך אומרים את זה בדיוק. ברוך השם, הוא בריא. בן 92 עברי מהקורונה, איזה ניסים קורים פה, זה לא יאמן. ו...
ונדבר על זה בהמשך. בכל מקרה, איתמר בן גביר, כן, מה אתה אומר? לא, יש בעיה בחברה הערבית, ולצערי הם מטאטאים את זה מתחת לשולחן ומסתירים את זה. הייתי אתמול בנצרת, ניגש אליי, לא אגיד איזה ראש מועצה, אבל אחד מראשי המועצה שם באזור. נוף הגליל. לא, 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 ראש מועצה ערבי. ראש מועצה ערבי באחד המועצות שם, ואמר לי, בן גביר, אתה לא יודע מה קורה בכפרים. אצלנו, אגב, ככה הוא אמר, ואני מאמין לו, אצלי אין חתונות, אני אסרתי על זה. אבל בכל כפר אחר יש חתונות, חפלות, חמולות. מדינת ישראל לא מדברת על זה, לא מדברת על זה, כי אפשר לדבר על חרדים, ואפשר לדבר על כל הדוסים החשוכים האלה, אבל על הערבים לא מדברים, כי אם יגידו משהו על הערבים זו גזענות, אני לא חושב שזה גזענות, אני חושב שכשמציפים בעיה, צריך להציף בעיה, זה עד רבה, זה בעד החברה הערבית. אני באופן כללי שמח שהבאתם את בן גביר, כי מה שאני אגיד, תמיד אני אשמע מתון עכשיו. עכשיו תראה, טוב יעשה ממונה הקורונה היוצא, וגם זה שיבוא אחריו, אם... נחמנש. נחמנש, בדיוק. אם הוא ישתדל לא לדבר בכותרות, כי הכי קל לכנס איזה מסיבת עיתונאים ולבוא ולהגיד, חבר'ה, תפדל, תחליקו, תלכו להתבדק. צריך להכיר את החברה לעומק, זה לא משנה איזו חברה זו, להבין את הניואנסים שלה ולהתחיל לעבוד משם. אוקיי, מה לגבי החברה החרדית, אתה... קודם כל בשורות טובות, בני ברק ירוקה, יותר מזה העובדות. דבר מדהים. תראה, איך כנראה... אתה מסביר את הניסים האלה? זהו, יש ניסים ויש ניסים שעובדים ממש ביום-יום. כנראה שבבני ברק שומרים על ההנחיות, ולא רק בבני ברק. החברה החרדית בכללה שומרת על ההנחיות, מקפידה על ההנחיות, שומרת על ריחוק חברתי, ולחברה החרדית זה אתגר גדול כפליים, ואף על פי כן, הנתונים מדברים אוקיי. על עצמם. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נסדר את כל העניינים שלנו, תהיו איתנו חבר'ה, לא להתפזר לנו, אוהב, דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים? בואו נמשיך. Cooperative projects sponsored by the foundation may not be conducted in geographic areas which came under the administration of the government of Israel after June 5, 1967 and may not relate to subjects primarily pertinent to such areas, close quote. איזה קטע פתאום הזה הסכמים האמריקאים, האמריקאים מכירים בהסכמים מדעיים בישראל, כולל מיישובים מעבר לקו הירוק, וצייצו כל מיני עיתונאים מהשמאל היום, כולל ראיתי את ברק רביד מוואלה ניוז, שהוא כותב שלדעתו זה נוגד את רוח ההצהרה, תראו לי את הציוץ שלו בבקשה, דעתי האישית, זו הפרה של רוח ההודעה המשותפת של ארצות הברית ישראל ואיחוד האמירויות מה-13 באוגוסט בעניין עצירת הסיפוח. מה יהיה, רבותיי, חבריי השמאלנים? סתם רקדתם? סתם רקדתם? ג'וש, בבקשה, אנחנו איתך, דבר. לא, אני פשוט זוכר שהבטיחו לנו שיהיה סיפוח. מה קורה עם זה, אגב? נו, זה קורה? זה לא קורה? אז ראית שארצות הברית מכירה עכשיו בהסכמים שמעבר לקו הירוק? לא, אני אגיד לך מה, אתם הבטחתם שבראשון ליולי טראמפ ונתניהו מספחים את השטחים, את הכל, עד המילימטר האחרון. עכשיו, אני לא כך יודע שפות אחרות מלבד עברית ואנגלית, אבל מספרים אני גם יודע, ואני יודע שאחד ביולי עבר, ורימו אתכם, קניתם חתול בשק. אז עכשיו אתם נתלים בהסכמה שהיא נראית לי מובנת מאליה, שיקבלו כל מחקר וכל סוגיה אקדמית מעבר לקו הירוק. דברים טריוויאליים, אבל תמשיכו, תמשיכו טריוויאלי. לפזר את האשליות. אני חושבת שיש כאלה שלא יודעים להסתכל על הצלחות ולא יודעים לשמוח עם הצלחות מסוימות, וזה בסדר. כנראה שיש עיתונאים שזה גם התפקיד שלהם. מרמור זה יותר גרוע מקורונה, אין חיסון. אבל כן, אתה יודע, יש כאלה שאומרים שצריך לחלק תמרים לאותם ממורמרים, אבל אני אומרת שכן, אוניברסיטת ישראל פה משקפת, אוניברסיטת אריאל פה משקפת מה שיכול לקרות במדינת ישראל. אכן נתניהו בהחלט מצליח מאוד ביחסי החוץ שלו ובמדיניות החוץ שלו. בתור נשיא הוא יהיה נשיא נפלא. אסור לשכוח שנפתלי בנט באמת הביא את אוניברסיטת אריאל ולימודי הרפואה שם להישגים מצוינים. יש פנים, יש חוץ. אני חושבת שנפתלי בנט בתור ראש ממשלה... עוד פעם נפתלי בנט. נתניהו בתור... רגע, עצור. יש פה איזשהו סיכור מצוין שאנחנו רואים באוניברסיטת ישראל. אינון, תרשה לי רגע. פתאום אני קולט... הוא עכשיו רק הבין מה האייטם. לא, פתאום אני קולט שנמצאים איתנו שניים מאושיות לילה הכיפות הסרוגות. עידית סילמן מצד אחד, ואיתמר בן גביר מהצד השני.
אתם כבר השלמתם? מה? אני משלמה את זה. זה עובר אליי. אז רק עוצמה יהודית. די, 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 די. לא, לא, הכל בסדר. אני לא באתי לעשות פוליטיקה. אנחנו תמיד בסדר עם כולם. עידית, תירגעי, בנט, בנט שלך. בסוף את תציל את יוני, יוצר החוץ. אנחנו אגב מאחלים לבנט בריאות איתנה. הכל בסדר, ובאמת גם אני מאחל לו בריאות איתנה. אבל זה לא עניין. את יודעת מה? גם בנט וגם נתניהו פספסו כאן בגדול. אני מאלה שרואים את הכוס המלאה ומסתכלים בחדווה ובאהבה ואיזה יופי. תגיד מברוק על מה שהיה היום. מברוק, אבל זה רק מראה כמה אנחנו מפספסים. אם ממשל אמריקאי כזה, אוניברסיטת אריאל, אם ממשל אמריקאי כזה, היינו צריכים להכריז על סיפוח, על בניית 50,000 יחידות בחברון, ביצהר ובמעלה רחבעם ג' אבל אנחנו פריירים, לא ניצלנו את זה. בן גביר לא מרוצה, זה תמיד, נכון. מתי אני רוצה חיוך? תמיד תראה, חייך, זה לא נכון. אני חושב איתמר, אני חושב ינון, ש... שלום, חשבתי, עושים עם אויבים. ביבי לא מפסיק לעשות שלום עם חברים. עכשיו, זה טוב, אני בעד. בוא ניקח את זה, נשכלל את השיטה. שלום בין חילונים לדתיים. שלום בין ירושלים לתל אביב. עכשיו זה עובד, כן? ואפילו בין ירושלים לתל אביב. בעזרת השם, תוסיף לנו בבקשה דקה. כי היה היום, אגב, אפרופו ג'וש, היה היום אירוע שאיזה סוג של חצי מרד במועצת ישע. נתניהו לא הסכים לקבל את אלחייני. ואת, איך קוראים לו, דגן, יוסי דגן. בגלל שמה שהם יצאו עליו, התאפרו עליו ב-120 קמ"ש בסיפור עם הריבונות וכל הדבר הזה, ואז חלק אמרו נחריר את הפגישה. תראה, סוף סוף גם הם מבינים, וגם איתמר בן גביר שיושב באולפן מבינים, שככל הנראה ויתרו כאן על הריבונות, נכון, הביאו דברים אחרים עכשיו. רגע, עידית, שנייה, מותר שאלה ברצינות. אבל אם בנט היה מקבל סמי. סליחה, שנייה, איתמר, שנייה. את מעדיפה ריבונות או שלום עם המדינות הערביות? זה לא עניין של זה או זה, זה עניין של גם וגם. ואני חושבת שמדינת ישראל, אסור לה לוותר על הזדמנות חד פעמית של החלת ריבונות. עידית מתוקה ויקרה, יש לי רק שאלה אחת. אני רק שאלה אחת. תמיד כדאי לשבת רחוק. אם בנט היה שר ביטחון היום, אז הכל היה משתנה, כאילו היית אומרת שזה בסדר שאין סיפוח, ובסדר שהמצב הוא כזה. די, נו, בטח. אמיתי. כאילו, הוא הלך, אני אומר לך מה שאוכל אמר. הוא הלך עם גנץ וניסן קורן ומחר להם חצי מהממשלה. ואני צריך היום להוכיח שאני לא הולך עם השמאל. הוא הקים ממשלת שמאל. זאת אומרת, אתם הולכים בבחירות הבאות עם נתניהו? אנחנו, סליחה, אנחנו בבחירות הבאות נקים ממשלת ימין, מכיוון שאנחנו מפלגת ימין. אין לי מה לחפש עם יאיר לפיד, אני לא אכיל איתו ריבונות יהודה ושומרון, אני לא אחזק איתו את הזהות היהודית, אני לא אתקן איתו את מערכת המשפט, אני לא אחה איתו את הקרע מול הציבור החרדי עם השנאה שלו, מה לי וליאיר לפיד? אני צריך לבוא לערוץ 20 כדי לשכנע שאין לי יכול, כי ביבי ואנשיו, לא יודע. מה אתה אומר על סמוטריץ' בחיית בן גביר? מה אתה אומר עליו? אני אוהב את בצלאל, אבל יש לי תחושה שכשרואים את זה גם על בצלאל, מי שמכיר אותו, שכשאתה יודע, הם מחפשים תירוצים. הוא שאל אותו בועז גולן כמה פעמים, תמליצו על נתניהו, תמליצו על נתניהו, והוא לא זכה לתשובה. בצלאל, אני סומך עליו, הוא אידיאליסט, הוא אידיאולוג, הוא לא יהיה עם יאיר לפיד, אבל יש אחרים שם בימינה שבהחלט יכולים ללכת עם יאיר לפיד. והגמגומים שלו באולפן. מה, של, קצת... מה אתה אומר על העניין עם ההורי אחד הורי שתיים וימינה שנתוק? בושה, בושה וחרפה. בושה... אגב, אמרו לי תמיד, הילד שקד, היא, כל הדוסים אוהבים אותה, והיא, כשהיא מגיעה, כל הרבנים סביבה, תראה כמה... אני, זה נחמד מאוד שיש האדם מהרבנים, אבל זה עוד יותר נחמד לעשות את... באמת, רזוב רצון הרבנים, רצון תורת ישראל, רצון להיות כאן במדינה מסורתית, אתה יודע מה, לא דתית, אבל אבא ואבא, אמא ואמא, מה היא נמנעת מהעצבה הזאת? נפלנו על הראש? סמוטריץ' פרלמנטר טוב. לא, לא, אבא ואמא. אבא ואמא? אבא ואמא, אני בעד אבא ואמא. אתה מכיר גרסה אחרת? הורה אחד, הורה שתיים. נשמע לי מוזר. אתה לא מתחבר. תראה, אני מדינה דמוקרטית, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל יש את המתח הזה בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת, כמו שראינו עם ריבלין היום, ויש גם את העניין הזה, לא כל דבר הופך לחוק, להצעת חוק. חבר'ה, תעשו מה שאתם רוצים, אבל ילד צריך אבא ואמא. ג'וש, אני אגיד לך מה מצחיק אותי, הפליאה בשמאל והתדמה מזה שהערבים הצביעו נגד החוק הזה של הורי אחד והורי שתיים. כאילו, מאז שהם החרימו את ההלוויה של פרס, זכרו לברכה, לא הופתעתי ככה, או בזה שהם השתמשו בנשק שנתנו להם נגדנו, לא הייתה כזאת תדמה. הנה, גל אוחובסקי, באמת תודה לאיימן עודה ואחמד טיבי וכל החברים מהמשותפת שהיה דחוף להם להיכנס למליאה ולהרים יד נגד תפסים עם הורי אחד הורי שתיים, נכון. אוהבים אתכם. מה הוא כל כך מתפלא? תגיד לי, מה חשבתם? מה חשבתם, ריבונו אין, של אין עולם? אין הערבים אין, ואנחנו חושבים אין, אותו דבר. להתפלא. שאבא זה אבא, ואמא זה אמא, ויהודי זה יהודי, וערבי זה ערבי, ואנחנו לא רוצים להרבב.
תראה, הם עושים יד אחת עם נתניהו. אני, כן, אני רוצה להגיד, ג'וש. הם עושים יד אחת עם נתניהו כבר הרבה זמן המשותפת, וצריך להגיד את זה גם בעניין הצוללות, וגם בעניין של מינוי הילד לוועדה למינוי שופטים, וגם היום. אז כן, אתה יודע, בסוף באים לימינה, ולאור השאלה שלכם מקודם, על מי ימליצו או לא ימליצו, חברים, אנחנו אמרנו, אנחנו מעוניינים בנפתלי בנט לראשות ממשלה, והשאלה על מי אחרים ימליצו, לא על מי אנחנו נמליץ. אנחנו כבר יודעים מה אנחנו רוצים. איך הגענו לנפתלי בנט? איך זה קרה? אם אני אשאל אותך על בחר ירושלים, אתם מדברים גם על נפתלי בנט, תזמינו, תגיד, סילמן. במי נמליץ, במי נמליץ. בואו, חברים, בואו נצא מהגרופ הזה. כל הזמן מנסים לשים אותנו. לא, אני רוצה להגיד פה משהו חשוב. כל פעם, כל פעם, שנייה, ג'וש. אבל יאיר לביא, ג'וש, להשחיל מילה, בחיית. עידית, הליכוד אומרים שאנחנו הולכים עם יאיר לפיד. אתה יודע, במקום להתעסק בדברים המהותיים. כן, ג'וש. אני רוצה לדבר על המהות של מה שאמר סמוטריץ' היום. שזה, שלנתניהו לא היה אכפת ממערכת המשפט, ולו במילימטר עד שזה לא הגיע אליו. ופה סמוטריץ' פעם אחרי פעם חושף את הצביעות של ראש הממשלה ושל הליכוד, שנמצאים כבר למעלה מעשור בשלטון, ולא עניין אותם בגץ, ולא עניין אותם שופטים, ולא עניין אותם הפרקליטות, ופתאום כשזה מגיע לנתניהו, פתאום נסתרים לצעוק. והיום ההצבעה של סמוטריץ' חשפה את הצביעות הזו, והיא גם חשפה את שיתוף הפעולה של נתניהו, שכשנוח לו, הוא זורק את הערבים לפח ומשמיץ אותם, וכשהוא רוצה, אז הוא לוקח אותם ויודע לעשות איתם קואליציה אחת. והיום סמוטריץ' באמת, שהוא פוליטיקאי מאוד נבון, חושף את הצביעות הזאת, שמגיעה מראש הממשלה בעצמו. בעצמו. עכשיו, עם כל הכבוד, בסופו של דבר, כשאנחנו רואים את סמוטריץ', אדם תסיים. אולי מאוד מקצועי, היה כשר התחבורה וכו', אבל הוא שמרן בדעות שלו, ובעניין הזה הוא לא רחוק מהערבים, ולכן אי אפשר להתפלא שהם... קצת הגזמת עכשיו, ג'וש, ממש, לא רחוק מהערבים. בשמרנות שלו הוא בדיוק כמו הערבים. הוא לא מוכן שישנו באיזה תופת מסכים. רגע, רגע, אבל זה לא מה אתה פתאום מתגזן לי על ערבים? ויינר, מה אתה גזן? מה, מתגזן? כמו הערבים, מה קרה? הם אותו דבר. אתה כל הזמן אומר נגד גזענות. אתה מתגזן? כן, זה נראה... תראה, גם אז היו הפגנות שכוונו נגד ראש הממשלה באופן אישי. זה בהחלט לא מופרך לחשוב שמישהו ייקח את החוק לידיים גם עכשיו. ומה, ויפגע חלילה בראש הממשלה נתניהו? בהחלט. האירועים היום מזכירים לנו את מה שהיה בעבר, רק שהיום נוספו למשוואה גם רשתות חברתיות. טוב, מה אתם אומרים? מה... ג'וש, בוא נתחיל איתך. הדבר היחידי שאני פוחד ממנו, והדבר הזה כבר קרה פעם אחרי פעם אחרי פעם בשבועות האחרונים, זה שירצח פה או מפגין נגד ראש הממשלה או עיתונאי, כי אלה האנשים שאנחנו רואים שבוע אחרי שבוע שמותקפים. לא על זה הוא דיבר אבל. דם כבר נשפך פה, גז מדמיע, אנשים ניסו לדרוס מפגינים. ואתה יכול להמשיך לחסות את זה עם איזה חוקר שחושב אחרת. אני אומר לך באופן חד משמעי, שאם ייפגע פה מישהו, זה רק מפגין נגד ראש הממשלה, ובטח ובטח לא נתניהו. עידית. תראה, אני רוצה לומר שהשיח, שהוא שיח מפלג ושיח משסה, שהרבה פעמים גם מגיע מאנשים בכירים שיושבים בבית המחוקקים, זה משהו שצריך להיפסק ומיד. צריך להתעסק פה באחדות של העם. מדברים מקודם איזה מגזר מדבק יותר, פחות מקפיד על הכללים. חברים, בסוף זה הספינה של כולנו, וכל מי שקודח בחור, כולנו נטבע. ואני חושבת שמדינת ישראל היום צריכה להתעסק במה שמאחד בינינו ומה שמחבר בינינו. הקורונה הוכיח לכולנו הנגיף הזה, יותר מהכל, הוא נגיף חברתי, והוא תלוי בכולם. זה לא שיקרה משהו בכפר קסם וזה לא ישפיע עלינו, לא יקרה משהו בבני ברק שלא ישפיע עלינו, זה משפיע על כולנו. אי אפשר לגמרי, ג'וש אמר, ואני חושבת שבסופו של דבר, אם מקימים קבינט פיוס או קבינט אחדות, זה אסור לזה להישאר בכותרות, זה צריך לרדת בסוף גם לעם, ואם הם לא יעשו את זה, אז אנחנו נעשה את זה מלמטה. כן, בני. שאלה אם באמת, אתה מודאג שאיזה מישהו יקום עכשיו? כן. הוא 13 שנים ראש ממשלה, מה שסבתא שלי הייתה. לא יודע, אני מודאג שיש עלי יש ריח של אבק שריפה. אז אתה צודק, אני נגד הסתה מכל סוג שהוא, אבל בוא, אם לא הייתי שמאלני, באמת, למה היה לפגוע בביבי? תראה את שי ניצן, הפרקליטות, כולם עושים אחלה עבודה, פשוט ניתן להם לעבוד. לא, לא, בני, אבל אתה מקל ראש, אני גם רוצה להגיד משהו לג'וש. ג'וש, מילים יכולות להרוג, אתה חייב להבין את זה.
כשאתה שומע את כל האמירות הקשות, המסיתות, שבאות מצד שמאל, פשוט איבדו כל רסן, משתלחים, אתה צודק, מילים מסיתים. יכולות להרוג מרבן ואני גביר. אומר לך, ואני אומר לך, מר בריינר, לא, רגע. איך שופכים את הדם של האנשים, תשמע, שרק מעיזים, מעיזים, מצאתם את ראש הממשלה, מעיזים מתוך מה שכואב לי, להם. תשמע לי, המילים הללו שאתה שומע בכנסת, בוועדות, שחברות כנסת מהליכוד, אלה יכולות להרוג, אנשים שומעים את זה, יוצאים החוצה לרחובות עם גז לא, מדמי, לא, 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 הם לא קוראים לרצוח אף אחד. הם לא, זה לא נכון. הפוליטיקאים בליכוד לא קוראים לרצוח אף אחד. תגיד לי, לא קוראים פה לביבי בוגד כל היום? סליחה שנייה. לא קוראים פה לנתניהו בוגד בוקר וערב? אדוני, עם כל הכבוד בינתיים, מי שנפגע זה אנשים שיוצאים לרחוב להפגין. למה? רן קרמי בוזגלו לא חטף נגיחה לאף? מאיזה פרופסור לפיזיקה? לא חטף נגיעה פוצץ לו את הפרצוף? אל תפסת פה איזה נגיחה לאף שגם איזה נגיחה? אבל אתה משווה את זה בכלל. מה אתה אומר? איזה נגיחה? זה פרומי לעומת מה שעוברים. אבל אתם מבינים שזה מתחיל בנגיחה שנגמר בכמורים. גנתים לפגוע באנשים. שמאלני טוב זה שמאלני מת, שומע את המילים האלה, מי אומר את זה? הוויכוח ביניכם רק מוכיח, איפה אומרים את זה בשלטים, בחולון? בני ציונה קראו לי לדרוס מפגינים, אתה גינית את זה? כן, אז אני אומר, אני גיניתי את זה, ואני מגנה את זה, ומי שקורא לצורך. אבל אתם מבינים שאחרי הדבר הנורא הזה, אנחנו צריכים לאחות את הקרעים, ורחל אמנו היא הדמות שמאחה את הקרעים בעם ישראל. אז רחל אמנו שחי... זה, זה קשור לרצח רבין. אתה רוצה ודאי, להוסיף את התוכן ודאי, הזה. ודאי, זה מה שאמרתי. וזה מה שביקשתי, וזה מה שביקשתי מהשר יואב גלנט. אני אמרתי דברים ברורים. כואב לי מאוד רצח רבין, ויש שסע גדול כתוצאה מזה. אני תדע לך שאני בשנים הראשונות באתי לכיכר, עד שדחקו, דחקו אותי הצידה. אני בבושת פנים הלכתי הצידה. אבל אתה... טוב, אני, כמו שאמרתי בתחילת התוכנית, אני לא אוהב את פסטיבל השנאה שהם עושים כל שנה בהאשמות של הימין, במקום, הסניעו עלינו את רבין, שאני באופן אישי אהבתי אותו, אבל אני לא מבין מה הרב רפי פרץ עכשיו רוצה עם רחל אמנו, כאילו, קודם כל זה י' א', זה י' ב', עד כמה שאני זוכר, במר חשבן. זה דבר אחד. דבר שני, הוא היה שר חינוך, מה הוא שולח עכשיו מכתב לגלנט? כאילו, היית שר חינוך בעצמך, למה לא עשית את זה? תקנו אותי אם אני טועה, לא יודע, כן, תגיד לי אתה. אני לא איש הנכון לשאול אותו על רפי פרץ. בסדר, תראה, אני... אה, נכון, אתה לא, זה עזוב אותך, בסדר. אני לא, בדיוק, לא אובייקטיבי. יום פטירת רחל אמנו מתחיל עכשיו, מי אתה, איפה אתה כן אובייקטיבי? בנט לא, איילת לא, בצלאל לא, רפי פרץ לא, ביבי לא, מה כן, אצל מי אתה כן אובייקטיבי? עם האמת. עם האמת, עם מה שאמיתי ונכון. כן. אז היום היהודי מתחיל מהערב, ועכשיו יום פטירת רחל אמנו, ובמקום לנסות לדחוף בכוח למערכת החינוך את יום פטירת רחל אמנו, אולי תסבירו על דמותה של רחל אמנו? אפשר קצת להרחיב את זה. אני חושב שהילדים באמת חסר להם במערכת החינוך, לדעת מי זה רחל אמנו. מה דמותה של רחל אמנו? רחל אמנו, קדימה, בוא אליי לבית המדרש ונסביר לך מה זכות. מרבבקה על בניה. אני חושב שהשנה הזו, שנה ראשונה, שקבר רחל ריק, ריק בגלל הקורונה, יש לרחל סיבות טובות לבכות. כדי שבשנה הבאה זה יירחל. אגב, מי שהציל את קבר רחל, טוב, הוא נתן את כל השאר, אבל רבין הציל אותה ברגע האחרון שפורוש ביקש ממנו. איך הכנסת את רבין? זה כמעט כמו בנט היה עכשיו. לא, צריך להגיד את האמת, שפורוש בכה, בא אליו ובכה ואמר לו רחל אמנו, ברוך השם, רבין הוציא את זה והשאיר את רחל אמנו בשטח שלנו. עידית, בבקשה. תראה, אני חושבת שעוד הפעם, אני חושבת שהכיוון, הכוונה של החיבור למורשת, לשורשים, זו הייתה הכוונה לכתחילה, מה שעשו מזה, ואיך שזה נראה גם בסוף, ואיך שמצייצים את זה ומביאים את זה לידי ביטוי, זה כבר משהו אחר, ובאמת זה לא איזושהי נפילה ראשונה. אבל בואו נתמקד רגע במהות. בואו נתמקד ג'וש במהות של רחל. אם כבר מדברים על רחל, שבאמת מבכה על בניה ומענה על עינכם, רגע, שנייה, ואנחנו מדברים על ושבו בנים לגבולם, אז בואו נזכור רגע. לא הבנתי על רבין כן לדבר על רחל, אם אינו לא, מה הבעיה? רגע, שיש לנו עדיין בנים שנמצאים שם, גם בהחלט, רבין, אני לא מדברת על זה, דיברתם על הנקודה של רחל, אז בואו נקשור את זה למה שכן יכול להיות רלוונטי ולחבר את כל העם שלנו. אני חושבת שזה הנושא להשבת הבנים, שהבנים שלנו עדיין שם, כל הבנים, שזה באמת מכל הסוגים, מכל המינים, ואנחנו צריכים לדאוג שהם יהיו בבית וכמה שיותר מהר. הרי לכולנו ברור מה הייתה המטרה פה של רפי פרץ בלהכניס ולדחוף את רחל אמנו ביום הזיכרון לרצח רבין. ניסיון להקטין את הרצח, להקטין את רבין. אמירה שלכולם ברור מה מקורה, לא נוח לו שמדברים על רבין. פתאום הביא את רחל אמנו. אתה לא יכול להגיד שרפי פרץ הוא לא ממלכתי, בוא, נו באמת. על רחל אמנו, לא היה לה יום זיכרון בכלל, פתאום חשוב לו לדחוף אותו, והכל במטרה כדי להקטין את רבין, שלא ידברו עליו במערכות החינוך. כל כך היה חשוב לו את הפרח חינוך, לא עניין אותו.
ריינר, אני לא מבין, זה ההזכרה של רחל אמנו, וכאשר מציינים את רחל אמנו, אגב, שאלתם מה הערכים של רחל אמנו, שמקריבה את עצמה בשביל האחות שלה, שמקריבה את עצמה בשביל הילדים שלה, מה זה מה, אני לא מבין את זה, למחוק את רחל אמנו, כל המדינה של רבין, רחוב רבין, פארק רבין, ים רבין, הכל רבין, אין רחל אמנו, אני לא מבין מה קורה. מה דחוף לא לדחוף את רחל? מה הבעיה עם רחל? ג'וש, לא מבין את הבעיה על רחל אמנו, באמת. למה זה לא גם וגם, יש כאן שני דברים שקרו בעם ישראל. שני דברים שהם שורשים שצריך ללמוד מהם. אני לא מצליחה להבין. כל הכבוד על רחל. לא מצליחה להבין. שוב ראש ממשלה לפני פעם. בסדר, אבל... מי צייץ? זה ארוך, התנועה הקיבוצית, שלום עושים עם דבי, קיבוץ שדה בוקר, אז ההיסטוריה עם המחולה הראשונה שיצאה מישראל לאיחוד האמירויות. אתמול הפליגה בפעם הראשונה אונייה עם מטען ישראלי שיגיע ישר לדובאי דרך נמל פורט סעיד במצרים. דביק הוא מפעל קיבוצי המעסיק כ-100 עובדים, הוקם בשנת 1982 ונמצא בסמוך לביתו של ראש הממשלה בן גוריון, שבוודאי היה מתרגש ומתפאר במשמעות המיוחדת שמקבל חזונו בימים אלו להפריח את השממה. וכמה דקות אחרי זה עוד ציוץ של התנועה הקיבוצית, הפגנות השבוע בכל רחבי הארץ, בצמתים ובקשרים ובכוחות גדולים, נתראה גם בבלפור מול מוענה של המושחת וגם בהפגנות הבאות. יש פה, אנחנו לא נלך עד שהוא ילך. זה קצת פיצול אישיות, לא? איך קוראים לזה בעולמות הנפש? לא? פיצול אישיות לגמרי. כן. מצד אחד אנחנו חוגגים את השלום שהביא לנו ראש הממשלה אמר נתניהו, מצד שני אנחנו הולכים להפגין שילך, עד שהוא ילך אנחנו לא הולכים. מה אתה אומר על זה, בני? בן גוריון עומד על ראשו בקבר. בוא נתחיל מבוקר, כן. כן, אני חושב שזה צביעות קלאסית כזו, אתה יודע, ציוץ לכאן, ציוץ לכאן, מסר ברור, אין כאן, אבל לתנועה הקיבוצית פתרונים, כן? סתם שאלה. מה זה התנועה? זה לא שכל הקיבוצניקים עשו הצבעה אם מצייצים את הציוץ הזה או לא. מישהו שם אחראי על הציוצים האלה. כן, בדיוק. אז פה נמצויה הבעיה. כמו שמישהו אחראי על הציוצים של ערוץ 20, אני לא חושב שהוא מבטא את העמדה שלי או את העמדה כמו שלי. כמו שמישהו אחראי על הציוצים של ינון מגל. אפשר גם אפשר להודות ועל הציוצים לשלום, של ג'וש. נכון, אפשר גם להודות על השלום ועל ההסכמים ועל המדינאות של ראש הממשלה. ואפשר כמובן ורצוי למחות על זה שיש ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום על עבירות השחיתות החמורות ביותר. אז למה הם לא פרגנים לנתניהו? למה הם מדברים על חזונו של בן גוריון? למה הם לא אומרים תודה לראש הממשלה נתניהו? אנחנו רואים כאן דוגמה קלאסית לשיח בעייתי ברשת. אתה לא יודע שמי שאומר משהו, כן, באמת מתכוון אליו ואומר את זה בשם כולם. בסדר, יש לך עמדות. לא, ג'וש, כאילו... אין עניין של הכרת הטוב. היהדות זה לא רק ואהבת לרעך כמוך, זה גם הכרת הטוב. להכיר טוב. ראש הממשלה הביא הסכם... אתה צודק. סבבה, תודה. זה מספיק לי. ראש ממשלה לא עושה רק דברים רעים. רגע, אני רוצה... תרגון מג'וריה. תרגון, למה שלא יפרגן, ג'וש? אפשר להגיד לראות את הדברים האלה לפעם. יפה, תודה. חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסום, חוזרים אחרי זה, ביי. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, בואו נמשיך. אחד הפעילים המובילים של המפלגה הוא אילן שיינפלד, שפועל מאחורי הקלעים, וכך הוא מסביר לפעילים שלו על ההתארגנות בשיחת זום, אליה הצלחנו לחדור. קיימת מפלגה חדשה שנקראת המפלגה הדמוקרטית, היא עוד לא הוכרזה רשמית כי מחכים לזמן הנכון לעשות את זה. הדרך היחידה לקיים מפלגה חדשה בגוש היא הדרך שבה אודי שפירה פועל. למעשה כבר הוקמה המפלגה הדמוקרטית, היא נמצאת כבר ברישום, ובקרוב מאוד אפשר היה להתחיל להצטרף אליה. כאשר המפלגה הדמוקרטית בעצם נועדה להיות פלטפורמה עבור המחאה. טוב, מתברר שהמחאה הופכת כן פוליטית, לא פוליטית, כן ימין, כן שמאל, הקימו מפלגה. ג'וש, מה זה נראה לך? עוד מפלגה בשמאל, עוד פיצול, מה הם רוצים, החבר'ה? לא יודע מי זה האיש הזה, לא יודע מה המקומו. חרטה ברטה, נו. לקחת איזה אירוע שולי, ניפחת אותו כאילו זה המהות. המחאה היא פוליטית, זה ברור. האנשים שרוצים לרחוב ולהפגין רוצים שראש הממשלה ילך הביתה מהסיבה. לא, אבל זה הסכם שם, בכל החבר'ה האלה, זה לא איזה איזוטרי. זה הכל, זה לא מפלגה ולא נעליים. אז הנה, יש להם הזדמנות, הם מקימים מפלגה, הם ינסו להתמודד כמו כולם, ונראה מה יהיה. אבל שמישהו יסביר לי על מה הם מפגינים, יוקר המחיה, הקורונה, איפה זה לדעתי, הסוף של המפלגה הזו יהיה עם ההתחלה שלה. לא, הכותרת, אם אני מבין נכון, הכותרת היא רק לא ביבי. רק לא ביבי זה תמיד עובד. כן, ביבי לך. אבל זה יחזיק אולי יומיים. לא, אבל יש כותרת אחרת, כי יש שם כנראה במפלגה הזאת מקורבים לאהוד ברק.
ואם זה נכון שאהוד ברק שולח את הטלפיים שלו גם בפוליטיקה, זה יום שחור, כי הרי צריך הבן אדם הזה להיות מוקה אחרי מה שהוא עשה ואחרי כל הממצאים כלפיו. איך זה יקרה עם המפלגה הזאת? מפלגת חם צוואר? מפלגת הידידים של אפשטיין? מה, איך יקראו לדבר הזה? הוא צריך להיות מוקה מהחיים הציבוריים, ואם הוא באמת יש לו קשר למפלגה הזאת, זה חמור מאוד. כל האהוד ברק והאפשטיין והילדים, כן. ואחר תברת והפדופיליה. חר תברת. יש איזה הוכחה? חר תבר, הבנתי. לא, הוא סתם נכנס שם. או שאתה כמו החברים פה בערוץ 20 ובכל מיני ערוצי תקשורת נוספים, זורקים משמצות, אולי משהו יתפוס. ריילה, אתה יודע מה, הנה. האם יש הוכחה חד משמעית לאהוד ברק, פדופיליה עם עבירות מיני משהו? שיתבע אותי שאני אומר שהוא חבר של אפשטיין. שיתבע אותי. בוא נראה, אני רוצה אהוד ברק. אז הוא חבר של אפשטיין, אוקיי. מוזמן לתבוע אותי. גם אלן דרשוביץ, גם הוא חבר של אפשטיין. למה עליו אתה לא מדבר? מי זה, מי? הוא נראה לי קצת יותר מסובך ממר ברק. תראה, אהוד ברק לדעתי כבר אמר שהוא יתבע, והוא לא תבע עד עכשיו. אם מישהו לא תובע, אז הוא אומר שזה נכון? אני רק אומרת שאם זה לא נכון, אולי פשוט לא בא לו להתעסק עם כל מיני זווי חותם למיניהם. זווי חותם. שיתבע, נראה אותו. טוב, בסדר, נראה לי מצינו את היף. גם המפלגה הזאת לא נראה לי, זה עוד איזה פיצול בשמאל. הבאנו את העניין הזה. חגי, בוא נמשיך, עזוב אותי. מאוד נוח לכם, שרת תחבורה, שתחבל פעם אחר פעם אחר פעם בכל התהליכים החשובים, המקצועיים, שאמורים להתרחש במשרד הכל כך קריטי שתחת אחריותה. וכשלא יהיו הישגים, אפשר יהיה לגלגל את זה על פקידים ועל יועצים משפטיים. מה הוא עושה? הוא עובד עכשיו בשביל בנט. בשביל בנט, בשביל הילד שקט, שלאן, מה הם עושים היום? פוזלים מרכזה. הם הרסו את הציונות הדתית. הם עשו את הבית היהודי. הקימו את ימינה. הימין החדש, ועכשיו הם פוזלים מרכזה. מפלגת מצב רוח שקורצת מרכזה. טוב, מה אני אגיד לכם? מעניין, אירוע בימין, יורים בנגמש, ימינה נגד הליכוד, מירי רגב, זה התחיל בזה שמירי רגב החליטה שהיא מבטל, שוקלת לבטל את המטרו בגוש דן, ובצלאל סמוטריץ' אמר כדי לקדם את הרכבות בפריפריה, לפריפריה והמרכז, וסמוטריץ' אמר צריך לעשות גם וגם, ואת סתם פופוליסטית וסתם משסה פה ציבורים אחד בשני, והיא באה ואומרת לו, אתה לא דאגת לפריפריה ואפילו לא דאגת ליהודה ושומרון. מעניין, ג'וש, מה אתה אומר? אני אומר, תביאו פופקורן, אני יושב פה בצד, תמשיכו לריב, אין לי בעיה. אוקיי, בני, מה אתה אומר? סמוטריץ' מאתגר את הקואליציה מימין, וזה נחמד, אבל אני חושב שהרבה יותר שהוא נחמד שהוא בפנים. אז בוא, הבחירות הקרובות ממש בפתח, זה לא סוד. בואו, בגוש הימין, תתאחדו. לא, לתשומת לבך, סמוטריץ', בן גביר, כולם ביחד, שאתם באופוזיציה, חבל. כואב, באמת כואב. מה עם החרדים והגוש שלהם? אחלה גוש, אפשר להצטרף, זה לא סותר, יש מקום לכולם. אוקיי, איתמר. כן, יש מקום אצל החרדים? כן. יש מקום בקואליציה, לא, איתמר, אתה רוצה? אתה מתכוון לרוץ עוד פעם. בסדר, לא, בוא תחשוף לי. אני אגיד מה הבעיה שלי עם המלחמות האלה, סמוטריץ' ורגב. כל עוד זה באמת, זה דיון מקצועי ושאלה מקצועית, 100%. אבל איפה זה? זה מתחיל לגלוש, ואז היא אומרת, תעשו את הציונות הדתית וכל מיני כאלה. והוא גם קצת מתגזן, ראיתי איזו תגובה שלו היום, לא אהבתי אותה. הוא כתב בטוויטר משהו, זה לא צ'כוב, יעני הוא מתגזן על מירי רגב. חבר'ה, חברים, באמת, תנמיכו, תורידו ווליום, הכל בסדר, אפשר לחלוק אחד על השני ולהתנהל במתינות. עידית. תראה, אני מציעה, בצלאל סמוטריץ' היום שיקף את ימינה, מקצועיות באמת ומצוינות. אני מציעה למירי רגב, במקום לקחת את השיח לימין ושמאל, כי דובר פה על מטרו ודובר פה על תחבורה, אני לא אחלק ציונים למירי רגב על העבודה שלה, אבל אני רק אומר שבצלאל סמוטריץ' היה שר תחבורה מעולה, היום בריאיון שלו לאסף ליברמן, אסף ליברמן אמר בעצמו שחבל שבצלאל סמוטריץ' לא שר התחבורה אסף היום. ליברמן כולנו בעצמו? יודעים, כולנו יודעים, רגע, שנייה. כולנו יודעים, היה לו רעיון מצוין אגב, מדהים. ודיבר באמת על הכל במקצועיות גדולה. כולנו יודעים מה ההישגים שלו בתחום הזה. מירי רגב לוקחת את זה לישראל הראשונה וישראל השנייה, לוקחת תחום של באמת תחבורה ומתחילה לשסות עם זה את מדינת ישראל ולחקלק אותה לימין, שמאל, דברים שלא רלוונטיים כשמדברים כאן על כשירות ובאמת על כישוריות ועל המקום הזה של התחבורה להגיע איתה מהפריפריה למרכז ושאנשים לא ייתקעו במרכז, אלא שגם במרכז הם לא ייתקעו שעה וחצי, כי אם הם תרחו להגיע מהפריפריה למרכז שפה יהיה להם נוח. ומי אמר שמירי רגב ימין? מי? דוברת ההתנתקות? היא זאת שמחלקת לנו ציונים אם אנחנו ימין או לא ימין? בחיית. שכוח.
אני רק אגיד שסמוטריץ' לדעתי יכול להיות שר תחבורה מעולה בממשלה של יאיר לפיד ונפתלי בנט. אני אומרת, צאו קורה מבין עיניכם, אין לי בעיה שתבקרו אותי, שימו את אותו סרגל, תעשו ביקורת אמיתית, אבל יותר מכך, חלק מהעיתונאים הפכו להיות מסיתים בעצמם. חלק מהעיתונאים מתפללים שהגוף שלי יבגוד בי. מי? חלק מהעיתונאים, לא משנה, אני חושבת שחלק מהדברים, אין לי גם כוונה להציף את זה יותר מדי. אבל כשאני מסתכלת על העיתונאים האלו, שלפעמים נדמה לי שהם מעולים באיזשהו מסע חיים, כמעט עד לכדי אובססיה, מביאים גם את האני מאמין שלהם, גם את האמוציות שלהם, אבל כשהם רואים את הקולגות שלהם מעיזים, לומר משהו שלא מתיישר איתם, אז הם קוראים להם שופרות. זו צביעות, ועם הדבר הזה צריך להתמודד, אבל את ההסתה צריך להוריד. כשאני טוב, צריך לציין שהגברת אורלי לוי, שיש לה את המורכבויות שלה, לא קראו על כל הדרך שלה, וכל מה שהיא עשתה, קפצה מפה לשם, הלכה עם השמאל, פתאום היא בימין, אופורטוניסטית וכל הדבר הזה. אבל אני רואה ברשתות מה היא סופגת מהשמאלנים, השם ישמור ויציל, הם רעים האנשים האלה, הם אנשים רעים, הם אכזריים, הם אכזריים והם רשעים. לא, ינון, ינון, אל תגזים, אל תגזים, פה. הרעים, השמאלנים רעים, זה הדיבור, לפני רגע אמרתם שמילים יכולות להפוך למעשים, אז בואו... אז לא להגיד רעים, זה הסתה? להגיד רעים זה הסתה? לא, עם כל הכבוד, אני חושב שאנשים רואים, כמו שאתה אמרת, מה יפתע עם הקולות שלהם. אמרו, אנחנו נעשה לך מה שעשו לרבין. ואני חושב שכואב להם לראות. זה כמו שמצביעי, תתאר לך שמצביעי עוצמה יהודית, היו רואים את בן גביר עובר למרץ. אתה חושב שזה לא היה מוציא אותה מדעתם? זה היה מוציא אותה מדעתם. אבל למה אתה מגונן על משהו שאם זה היה הפוך, אתה היית הופך את העולם ואומר זה הסתה וזה. יש שנאה לאורלי לוי, אגב אני גם לא מהתומכים הגדולים שלה, אבל יש שנאה, יש התגזענות כלפיה, ויש אמירות שלא צריכות לי, אני לא מבין אותך, אתה יודע, במקום להגיד, בואי נה, יש לנו כמה מטורללים. אנשים מפריע להם שהיא לקחה את הקול שלהם ופשוט גנבה אותו. לא בסדר. שרפה אותו. לא בסדר, אבל במקום להגיד, יש כמה מטורללים... שהיא נבחרה על קולות של מרד, זה נשמע לך הגיוני? במקום להגיד, יש כמה מטורללים אצלנו בשמאל ולא לגונן עליהם, אתה כל הזמן, כאילו, הכל בסדר, כל הטרלול הזה בבלפור, שוב, לא כולם שם, אבל חלקם, מה אתה מגונן על זה? יש שם אנשים פסיכופטים, מה צריך להגן עליהם? מה קשור עכשיו בלפור? מדברים על אורלי לוי ועל זה שהיא שרלטנית וגנבת כל עוד, על זה מדברים. אני חושבת שבכלל מדברים על האסי ועל הנושא של חלוקת המשאבים, אבל בסדר. איזה חלוקת המשאבים אפשר להאמין למילה של אורלי לוי? היום היא אומרת ככה, מחר היא אומרת אחרת, היא בכלל גרה בקיבוץ. אני לא מדברת על אורלי לוי. לא, אתה לא חושב שקצת נחצים פה קווים? אתה לא מרגיש שקצת נחצים פה קווים ביחס אליה? איזה הישג אורלי לוי הביאה? עזוב שנייה, עזוב, אני לא מאוהדי אורלי לוי, בוא, באנדרסטייטמנט אני אומר את זה. אבל אתה לא מרגיש שקצת יש פה עוברים על קווים אדומים? לא יודע, זה נראה לי פשוט תרלול מה שאני רואה. ממש לא, איזה קווים אדומים? שקוראים לה שרלטנית? שהיא התחלה להיות, להיחקר במחלקת עונה? אנחנו נעשה לך מה שעשו לרבין, זה לא חצייה של קו אדום? אף אחד, אני לא מכיר מישהו שאמר את זה, ואם מישהו אמר את זה, היא אמרה את זה, היא אמרה את זה. אז צריך להכיר אותו מכל מחנה ומכל מקום אפשר. היא אמרה את זה, נו באמת, בני. יאללה, מותר לבקר, אבל... אז היא אמרה את זה, נו באמת. ג'וש, אבל לא להתלחלק. תראה לי מי אמר לה. יש מקומות שבהם אסור להגיע. אם בן אדם מרגיש פגוע, אני מקשיב לה. אני מקשיב לאורלי לוי, ואני מקבל את מה שהיא אומרת. חבר'ה, להיזהר, לא, כי יש גבול. אוקיי, יאללה, ממשיכים. הביקורת על בית המשפט היא היא, אני חושב, חרגה מכל מסגרת שהיא מתקבלת על הדעת. מסכנים, גם בתי משפט השלום והמחוזי, גם הם המסכנים סובלים מכל העניין הזה. היום, למשל, לא רוצים לתקן חקיקה בענייני אלימות כלפי נשים, שמא בית משפט יצטרך להתעסק בשאלה של האלימות. זאת אומרת, חוסר אמון מלא בכל המערכת. עכשיו אני עובר לשאלתך, סוזי, מה בית המשפט צריך לעשות? קודם כל אני אגיד לך מה בית המשפט לא צריך לעשות. בית המשפט לא צריך להיכנס לבונקר. יש פה התקפה על בית המשפט, מפגיזים את בית המשפט, ובית המשפט לא צריך לבוא ולומר, אנחנו ניכנס לבונקר, נמתין, יבואו ימים יותר טובים. מה שתפס את עיני, קראתי את הריאיון באינטרנט, והוא אומר בין היתר, צריך לעמוד זקופים אם יורים עליך. השופט ברק, כנראה הוא לא היה בקרבי בצבא, אבל כשיורים עליך אתה לא עומד זקוף. זה בכלל אולי משל החיים.
אם יורים עליך ותוקפים אותך, תפוס מחסה, תשיב אש, תסתער, תרד לחפות. קצת, אתה יודע, יש משהו כזה, אבל הגאווה הזאת של יורים עליך, אנחנו נשאר זקופים ונעמוד. לא, יש פה בעיה וצריך לתת תשובות ולהתמודד עם הבעיות. בבקשה, עורך. אגב, אחד מפסקי הדין שלו אומר שצריך, כשנלחמים בטרור ויורים עליך, יד אחת צריכה להיות קשורה, כי זה היד של הדמוקרטיה. אבל אני אגיד משהו לשופט אהרון ברק, שאגב, יש לו זכויות. הוא שלח אותי ללמוד משפטים, הוא אמר לי באחד הדיונים שהופעתי אצלו, בן גביר, לך תלמד משפטים, והלכתי ללמוד משפטים. אז תודה לך, אהרון ברק, אבל אתה טועה ובגדול, כי בפסק דין בערי, אתה זה שאמרת שביקורת היא חשובה על המערכת השיפוטית, אז אל תהפוך את זה לאוי אוי אוי. וכן, בתי משפט צריכים, מה זה להיכנס לבונקר? לתת דין וחשבון. יש ביקורת על המערכת המשפטית, זה הרבה בגללך, אתה הבאת הרבה מאוד מהרעה החולה הזאת של ההפיכת בית המשפט לאיזשהו מגדל שן כזה עם כוחות, משנה הוראות של המחוקק, ולכן מותר שתהיה ביקורת עליכם השופטים, מה קרה? כבוד השופט אהרון ברק, באמת גוליית מתבכיין, באמת חסר כוח לברק, ממש תוקפים אותם. בית המשפט העליון ובתי המשפט בכלל, זה הגוף הכי חזק במדינה, אז עם כל הכבוד, למה לבכות? לא צריך, יש לך כוח בידיים של... אגב, הנשיא ריבלין דיבר היום גם כן, אפשר לראות קטע ממנו בבקשה? ולא ייתכן שלא היא שתקבע את עקרונות העל, אלא בית המשפט יעשה זאת בעצמו על ידי פרשנות מרחיקת לכת המתעלמת אפילו מכוונת המחוקק כפי שנאמרה. תראה ג'וש, אנחנו ראינו רק עכשיו בארצות הברית שאוי מי ישמע, אבל פוליטיקאים מממנים שופטים. מה יהיה עוד? הם יהיו מחוברים ללכי הרוח בציבור. ממש דיקטטורה. אני ממש לא חושב שאנחנו צריכים את ארצות הברית. אני חושב שיטת הבחירת השופטים בישראל היא שיטה טובה. בטח, חבר מביא חבר. די מפתיע אותי. בטח, חבר מביא חבר. די מפתיע. הכי טוב. הכל במשפחה. אני חייב להגיד שאני מסכים עם איתמר בן גביר. גם פה אני מסכים איתו. כן, ג'וש, לא צריך להגזים. השופטים חייבים לדעת לקבל ביקורת. מערכת המשפט חייבת לדעת לקבל ביקורת. הפרקליטות חייבת להיות מבוקרת בצורה הרבה יותר מחמירה ממה שהיא היום. אבל תמיד זה מצחיק אותי לראות איך כל הימים מתגולל על אהרון ברק, אדם שלא נמצא במערכת, לדעתי, כבר איזה 20-25 שנה. הרוח, הרוח שלו. ועדיין זה האויב הגדול. תגיד, ראית איך המרואיינים, איך פרופסור סוזי נבות יושבת מולו, כמו תלמידה? פרופסור ברק, תתן לי מי לשמוע קצת מפניך. אני אומרת, יעקב שפירא, שהיה היועץ המשפטי הראשון לממשלה, אמר שהשופטים הם רק בני אדם, ולפעמים גם לא. צריך לזכור שיש כאן התערבות בוטה בהרבה נושאים, ואין ספק שצריך להגביל את בית המשפט העליון. ההתערבות שלו בתוך הרשות המחוקקת היא מוגזמת, ובהחלט אני בעד להביא איזה מוגזמת? כמה חוקים פסל בית המשפט העליון? אנחנו רק רואים את כל הפספסת הקטע. מה בתי מחבלים? מה אתה קשור לחוק? אתה עכשיו מדבר על בעבות? מה אתה קשור בתי מחבלים לחוק? מה זה קשור? יש כאן החלטות של בתי משפט שחלקם מקבלים את הריסת הבתים וחלקם לא. טוב, יאללה, בוא נתקדם, בוא נתקדם. תודה. תן לי להגיד לו. מציאץ דוד חכם ציית מסקנה אחת שלרבים יהיה קשה להודות בה, אבל היא צריכה להאמר בקול ברור. הרב קניבסקי, גדול לדור, בן 92, הבין יותר מאלפי מומחים רפואיים יחד. תראו, הרב קניבסקי עברי החלים בן 92 מהקורונה, זה דבר מדהים. זה דבר מדהים. אנשים צעירים, לא עלינו, נפטרו מהמחלה הזאת, עברו דברים קשים. ומה קורה פה? איתמר, אתה יכול להסביר לי? זה בהחלט דבר מדהים, וקודם כל ברכות לרב קניבסקי, באמת שיזכה לאריכות ימים. מבין יותר מאלפי מומחים, בסדר, הרב קניבסקי יש לו את התורה וכוח התורה מגן עלינו, ועדיין צריך לא לסמוך על הנס ולשמוע על המומחים ולשמוע על הרופאים, ואני חושב שהשילוב הזה הוא שילוב נכון, הוא השילוב של היהדות. בלי ספק, הרב קניבסקי ניצח באיזשהו מקום. אם אתה זוכר, במלחמת המפרץ הוא אמר שלא יפלו טילים בבני ברק, ובאמת לא נפלו. הרב קניבסקי אמר שתורה מגנה ומצלה, ווואלה, הקשיש... מגינה ומצילה. נכון, מגינה ומצילה, בתרגום חופשי לעברית מארמית. אז תורה מגינה ומצילה, בגילו המבוגר, אדם שלא מפסיק ללמוד בארץ. והנתונים אצל החרדים יורדים פלאים. נו, אז הנה, אז עשית חיבור נפלא. שומרים על ההנחיות וגם לומדים תורה. יפה, יישר כוח. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסום. אלא אם כן אתם רוצים שם בתל אביב גם להתייחס לפלא הזה שבחור צעיר בן 92 עברים מהקורונה, שזה דבר מדהים. ג'וש, אתה רוצה לאחל לבריאות ואריכות ימים לרב? בריכות ואריכות ימים לרב. בהחלט ברכות ואריכות ימים, וצריך לזכור שעם זאת עדיין יש כאן 2,500 אנשים שמתו מפרוץ המגפה, אפילו יותר מהקורונה, וצריך להיזהר. צריך לקרוא את הספר של בנט גם, לא?
את זה אתה אמרת, בוודאי, תמיד. צריך להפיץ אותו עכשיו באיטליה, בספרד. מחזקת אותך, ינון. בבריטניה, בצרפת, לא? תכף יוכרז סגר, יש שם כבר עכשיו מחאות לקראת. אבל אתה יודע, אני לא מאלה שמשווים אותנו למדינות הכושלות בטיפול במגפה. ברור. אני מסתכלת על ניו זילנד, על אוסטרליה, על טיואן, לא, אבל את מפריעה פה, קוריאה. את מפריעה פה לתיאוריה. כן, אני מפריעה לתיאוריה. כי עכשיו הינון ממגלים למיניהם מחפשים עוד מדינות שנכנסו לסגר כדי להגיד יואו, יואו. ביבי מלך ישראל, יוצאים לפרסומות. שמנצחות. ידיעה מעניינת היום, אנה, אנחנו פטריוטים, תודה שחזרתם אלינו. ארצות הברית תעביר ליוון מטוסי F-35 שיועדו לטורקיה. תקשיבו, קוראים פה דברים מדהימים במזרח התיכון. טראמפ הזה הוא מלך, זה לא יאמן. לא רק שארדואן סופג קריקטורה בשרלי אבדו בצרפת, כן, מביכה, אז עכשיו מטוסי F-35 עוברים ליוון, זה דבר מדהים. ג'וש, מה אתה אומר על זה? מה אני אומר על זה? אני אומר שכל מה שישמור על העליונות האווירית של ישראל מבורך, ומי שעושה הסכמים מאחורי הגב של שר הביטחון, אז צריך לבדוק את הנושא הזה טוב טוב, אולי אפילו ועדת חקירה, אינון. מה, ל-F-35? איך הגעת עכשיו לזה? הגעת לאמירויות, F-35? למשל, לתאר, אבל האם עולה לדעתך שמערכת הביטחון לא תקים מכירת מטוסי קרב מתקדמים למדינה שעד לפני דקה הוא הייתה מדינת אויב? נשמע לך הגיוני? טוב, תגיד לי, אני ראיינתי היום את דוקטור חיים אסה, שהיה היועץ הביטחוני של רבין, הוא אומר שאין עם זה שום בעיה, להפך, זה יתרון שנותנים להם את זה מול איראן. אבל יכול להיות שאתה מבין משהו שהוא לא מבין. לפני שנייה אמרתם שאסור למכור ל-F-35 וזה שקר וזה פייק ניוז, ונראה לכם שביבי עושה דבר כזה. עכשיו שהוא מוכר להם את ה-F-35 והוא הסכים למחירה הזו, אז אתם אומרים, בכלל זה טוב שיש להם. נכון. אתם יכולים להסגר לעצמכם, או כל מה שנתניהו אומר, אתם עושים אמן. מה שנתניהו אומר, אנחנו אומרים אמן, ואמרו אמן, אמן. תודה, בואו נמשיך הלאה. ועכשיו, תיק תקשורת. הדיוק ההיסטורי בשעת נעילה חשוב, אבל לא על חשבוננו. הסדרה הישראלית שעת נעילה והסרט משפט השיבה משיקגו הביאו למסך אירועים שהתרחשו במציאות ובמרכזם גברים בלבד. ואולם להיעדר הייצוג הנשים משתי היצירות יש השפעה מכרעת על ראייה החברתית של הצופים והצופות. עידית סילמן, תגובתך. תראה, אני תמיד חושבת שצריך להיות ייצוג וגם ייצוג נשי. אני לא יודעת בדיוק, לא ראיתי כמה מקרים היו שם וכמה דברים הביאו, אבל אני בטוחה שיש גם נשים שסובלות מהפוסט-טראומה, ואני מכירה גם כמה כאלה, ואני חושבת שיפה להביא באמת את כל המגוון הפוליטי. אבל הקושת לא אבל מספרים על מלחמה שהיו שם רק גברים. אבל אוקיי, עכשיו, כן אני רוצה, עוד הפעם, אני לא יודעת בדיוק על המקרה הנוכחי, אבל אני חושבת שתמיד אפשר לתת גם ייצוג. אבל אתה יודע, אנחנו משתדלות, ואני משתדלת היום לעבוד על הייצוג הנשי בזירה הפוליטית והציבורית. לא ראיתי בדיוק מה היה נכון לשעת נעילה. אני חושבת שהנושא והמהות הם קריטיים והם חשובים, וחשוב להתמקד מזה, ולהבין שזה לא פוגע רק בלוחמים, אלא גם בלוחמות. ג'וש. אני קראתי את הטור היום. זווית מעניינת, אבל אני לגמרי לא מסכים. אין מה לעשות במלחמה. ביום כיפור היו גברים בחזית, אי אפשר עכשיו לשים שם. הייתה גולדה, אגב. שחקנית, שתגלה משהו שלא קרה. תפקיד שולי, הייתה גולדה, כן? לא, גולדה אגב נמצאת שם. אולי היו נשים, תראה, היו נשים במקומות מסוימים, עושות לחימה וכדומה. הסדרה לא מדברת, הסדרה לא מדברת על נשים שבמלחמה, אלא על החיילים בחזית, ומה לעשות, הם היו גברים. לא צריך בשם הפמיניזם לעשות כל דברים לחוטים. סילמן, אנחנו בהחלט חושבים שיש מקום לייצוג נשים בכל מקום, אין ספק. אבל בוא, מחר תגידי שגם בביתר ירושלים חייבת להיכנס אישה, כי זה צריך להיות שוויון. שוב, אני חושבת שצריך להיות ענייניים. עניינים אני מסכים. צריך להיות עניינים אני מסכים גם. נכון, נכון. הוא מסכים. רגע, ענייני בכל נושא, בן גביר? כן. אתה מוכן שאם אישה תהיה מספיק חזקה ומספיק עם יכולות שהיא גם תשרת כלוחמת בטנק או בחטיבת גולני? מה לעשות של לקחת אישה לחמת בטנק? טוב, יאללה, בואו נתקדם. אני אשמע, סליחה, אתה מגמגם. ענייני או כן או לא? כן, תמיד ענייני, בואו נתקדם. סתם לפגוע בה, אבל היה דבורה. טוב, לפני כשבוע התקשרו אליי מפרקליטות מחוז ירושלים וסיפרו לי בתדהמה שהתיק שבו נראה אותו מחבל מתעלל מהשופרסל כאשר הוא מרביץ ללקוח שלי בעל צרכים מיוחדים, משפיל אותו, מבזה אותו, פוגע בו, מקלל את העם היהודי, בסופו של דבר
כתב אישום רק על עבירה מינורית של תקיפה, לא התעללות בחסר ישע, לא מניע לאומני, ואפילו סגרו את כל התיק נגד כל האחרים. בושה וחרפה, פרקליטות שמאבדת את זה. ליקוי מאורות מושלם. עידית. ביום שני הקרוב אנחנו משיקים את השדולה ביחד עם חברת כנסת, בהובלת חברת הכנסת קטי שטרית, של בריאות הנפש ומניעת אובדנות. לא מוותרים על הנשמה ונלחמים על כל אחד. אני מזמינה את כולכם להצטרף אלינו לזום הגדול שנערוך משם בשעה 9:30 בבוקר. צריך לזכור, בריאות הנפש ומניעת אובדנות זה הדברים שישארו איתנו אחרי מגפת הקורונה, וכולנו חייבים לטפל בזה כבר היום. הפרשה הגדולה של השבוע הזה היא לא פרשת הצוללות וגם לא פרשת השחיתות בעיריית אילת, היא דווקא הפרשה שנקרא השבת בבתי הכנסת, פרשת לך לך. שם אנחנו שומעים על אברהם אבינו, אבי האומה, שמקבל הוראה לצאת מאזור הנוחות שלו וללכת אל חוסר ודאות מוחלט, מבית אביו, ארצו ומולדתו. אני חושב שבתקופה הזו שאנשים מאבדים את מטה לחמם, פרנסתם, ומג'נגלים בין זום אחד למשנהו תוך כדי אוכל הילדים ובידודים, זה בדיוק הזמן שכולנו נהיה אברהמים, ונזכור שהכל הוא בעצם ניסיון אחד גדול שניצא ממנו מחוזקים יותר. ג'וש. בית משפט השלום בבת ים נתן אתמול פיצוי של 30,000 שקל לפעיל נגד ראש הממשלה שנעצר לפני 3 שנים, רק בגלל שהחזיק שלט מול ביתו של מנדלבליט. רק עכשיו שעמדנו על פעילים מהצד השני של המפה הפוליטית, שצעקו כמה קריאות לעבר היועץ המשפטי לממשלה, וגם כן מצאו את עצמם במעצר. המשטרת ישראל חייבת להבין, חופש הביטוי שייך לכולם. אל תסתמו לאף אחד את הפה, לא מימין ולא משמאל. זהו חבר'ה, נגמר, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לעורך הדין איתמר בן גביר, לבני הראל, תודה רבה, לג'וש בריינר, לעידית סילמן, אחרינו, ב10:30 עדן הראל תהיה פה, ואחרינו גיל ססובר עם ערב טוב, לילה טוב מאוד עם גיל ססובר, הוא מערכת הזמרת נרקיס, אז אוהב אתכם, ביי, צ'או, להתראות, שיהיה לכם המשך ערב טוב, מחר, איזה יום היום? רביעי. מחר יום חמישי, לילה טוב גיל!